שנה חלפה מאז נפרדנו מסבא מוישלה. איש קטן, צבא ימים ומעשים. לפני 5 שנים, על הדשא בעין חרוד, באיזה משבל, ביום הולדת שלי ה-80 הנפלא והמיוחד, אמרתי אז דברים, וגם היום אני אומרת את זה. 85 זה לא 80. היום אני מרגיש קצת את הזקנה. אני לא אתבייש ואגיד את זה, שהרעיונות הם אחרים, הליכה היא אחרת, הדרישה מהחיים הם אחרים. אתם, נכדיו, הכרתם אותו כסבא זקן, חלוש, אפור ודליל שיער, שאינו שומע, איש שעיניו הכהות והחדות כהו. אך פעם, לפני הרבה שנים, הוא היה אחר, וזו ההזדמנות לספר לכם עליו. מוישלה נולד באוגוסט 1920 בעיירה קטנה בשם קרטוס ברזה, ששכנה על גבול פולין ורוסיה, ליד הדרך המובילה מוורשה למוסקבה. הוא היה הבן הבכור להוריו, אשר וחסיה ברנשטיין, ואח לרבקה, היפה בעיירה. אמו חסיה הייתה תופרת מעולה, ופרנסה את המשפחה מתפירת מחלצות לעשירי העיירה. אביו שלח את ידו בפרנסות שונות ומשונות, ולא כל כך הצליח במעשה ידיו. כבר בגיל צעיר נתגלה בו כישרון הציור. כשהיה ילד פעוט, הוציא פחמים מן האח וצייר בהן על מפת השבת הצחורה. בעיות הגדילה שלו הטרידו את הוריו, והם טלטלו אותו אל מומחים, רבנים וידעונים, אך כל אמצעי הרפואה דאז לא הצליחו לסייע לו, והוא נשאר איש קטן. ולמרות זאת, הוא צמח להיות אדם מעורב וסקרן, אהוב ומקובל, איש רעים להתרועע.
בבית הספר לא אהב במיוחד. המורה לחשבון הציב תנאי, או אני או הוא. שנינו יחד בכיתה זה לא ילך. גם בשאר המקצועות לא הצטיין במיוחד. אהב רק ליזום מעשי קונדס ולצייר. והוא מצידו שמח למצוא עצמו מחוץ לחדר, ליזום מעשי קונדס, לטפס אל שובכי היונים ולהטריד את מנוחתן, ללכת אחרי שואבי המים ולהכיר באמצעותם את בתי העיירה ודייריה, את החצרות והבוסתנים, את בעלי המלאכה והרוכלים, את כיכר השוק והעגלונים, ולחלום במרחבי האחו ובסבך הפטל שעל גדת הנהר את חלומותיו. על פי נימת הגעגוע בציוריו ובזיכרונותיו, נראה שחווה ילדות מאושרת בעיירה היהודית הקטנה בה צמח. בגיל הנעורים החליט לקחת את גורלו בידיו ויצא לעבוד בוורשה בירת פולין כדי לממן את לימודיו באקדמיה לציור. אם תבחנו את אוסף ציוריו, תגלו שיש המון ציורים בווריאציות שונות של נער פעור עיניים, מוכר עיתונים. זה מה שעשה סבא כדי להתקיים בעיר הגדולה. ושם, במערכות העיתונים, התיידד עם עיתונאים, סופרים, משוררים, שחקנים, מהאומנים הגדולים של יהדות פולין. והם עשו מגבית ועזרו לו לממש את לימודיו באקדמיה לציור בווילנה. סבא מוישלה לא הספיק לסיים את לימודיו, כי פרצה מלחמת העולם השנייה, והוא נסחף עמה לרוסיה, ומשם, אחרי נדודים, רעב וסבל רב, הגיע לישראל, בודד וחסר כל. עולים דחוסים במעברות, פועלים קשי יום, מובטלים, עובדי מחצבה וסוללי כבישים. אלה היו נושאי ציוריו בשנים הראשונות בארץ. כשרווח לו קצת, החל לצייר את נופי הארץ, וגם דמויות של נשים ופורטרטים.
לנושאים היהודיים בציוריו הגיע בסוף שנות ה-50, כששהה בפריז ובהולנד. שם חש ביתר שאת את הגעגועים והכאב על הבית שאבד לו. בתחילת שנות ה-60 נפגשנו בתל אביב והחלטנו להקים בית ומשפחה. חסיק נולדה ואחריה ריסקי, ואנו השתדלנו להעניק להן בית חם ואוהב. בשנות ה-70 היה בשיא הצלחתו ופרסומו כצייר. הציג את עבודותיו בגלריות ובמוזיאונים רבים. ואולי פסגת יצירתו שבה הגיע לליטוש ולעידון המרביים בטכניקת הציור שלו ובביטוי הפואטי
בשירה בשפת היידיש הוא האלבום המפואר Meine Intime Minuten, הרגעים האינטימיים שלי. אותו הפיק באמצע שנות ה-70